עצמו. היה חיפוש חסר סיכוי אחר האחת. במטרו של פריז. כללי המשחק שלי היו פשוטים להפליא. נהדרים, בלתי אחראים, אבל נוקשים. היא מצאה חדר האישה שישבה מולי ליד החלון. עם ההשתקפות שלה בחלון, פגשה במבט את ההשתקפות שלי בחלון. אז המשחק התחיל. ואחר כך התחיל רעד מרטיט מתחנה לתחנה, מתחנה לתחנה של מטוטלת התקווה. אנה ישבה זקופה כשעליתי בתחנת אתיין מרסי. בכל תחנה במטרו הפכה להיות מסלול אחר ובלתי צפוי בחיי, כי כך החליט המשחק. שהדרך היחידה לעבור את הכבישים היא פשוט להתעלם מהכללים. לעבור על החוק לפחות פעם אחת. אני יודע שאנה לא נבהלה, שניסנתי אותה, ואמרתי, לא ייתכן שניפרד ככה. מאוחר יותר בבית הקפה, היא הודתה שהיא לא מבינה כלום. כלום, שקוראים לה מארי קלוד. לא אנה. מרי, לא. היא הרשתה לי לגבות אותה עד דלת הכניסה לבית שלה. הושיטה את ידה בפשטות והסכימה על אותו בית קפה באותה שעה ביום שלישי. שוו! למנה את הכוסות ולהשן. לפרפד איתה. להגן עד הסוף על ימין בלי הכבישים. לשאול אותה על החיים שלה, על ענייני היומיום, על החוץ הסיטואלי שלה, ולרזות אותה, לרזות אותה, לרזות אותה, לרזות אותה כמו תחנה סופית, כמו תחנה האחרונה של המטרו של החיים. אבל אז סיפרתי לה על הכל. כל פרט של המשחק. טוב, שפי אחד של F-A כמותי במשכן פינוס A, זאת אומרת שאם אני רוצה לפגש את הפעם אחת לשם כך אני רוצה לתוך 1,800. לא יודע, כתוב על הדרך שבחר, והפעם, אני גם לא אשם את זה.